היום היה ילד שרצה לעשות רישיון. בא לאבא שלו, אבא, תן לי כסף לרישיון. אמר לו, אבא, אין בעיה. בוא תעבוד, תביא אתה 200 שקל, אני משלים לך. טוב, למחרת הבן אין לו כך לעבוד. בא לאמא, אמר לה, אמא, תביא לי 200 שקל. אז אומר לו, שמה, אני צריך משהו, אני צריך. לקח את 200 שקל בערב, אומר לאבא, אבא, עבדתי, סוגריים, על אמא, קח 200 שקל. אבא אומר, עבדת, אה? אין בעיה, לקחת 200 שקל, קורא אותם. הבן, איי, טוב, מחר, אומר, תתחיל לעבוד, תביא בית 200 שקל. אומר, אין בעיה. הבן אמר, איך אבא ידע? בית אחים אמרה לו, בית אחים אמרה לו. למחרת בבוקר בא לאמא, אמא, תביא 200 שקל. תגיד, דיברתי עם אבא אתמול? אומרת לו, לא, תביא לי 200 שקל. אמא נותנת לו. בערב הוא מגיע לאבא, אבא, הנה, עבדתי, 200 שקל. אבא מסתכל לו בעיניים, עבדת? תביא את 200 שקל? קורא לזה מול הפנים. הבן, איי, איך אבא יודע? איך הוא ידע? טוב, למחרת, אומר, אולי אבא יש לו סוכנים סמויים. בבוקר הוא מגיע לאמא, לוקח 200 שקל, והפעם מתחבא. יום שלם מתחבא, שאף אבא לא ימצא אותו. בערב הוא מגיע, אבא, 200 שקל. אבא מסתכל עליו, עבדת? לוקח את 200 שקל, קורא אותם. הבן, איי, איך הוא יודע? טוב, יום שלישי, כבר רביעי, לא היה לו ברירה, הלך לעבוד. עבד, קשה. הגיע עם 200 שקל בערב, אמר לו, אבא, הנה 200 שקל. אבא אמר לו, עבדת? אבא בא לקרוא את השטר, הבן, לא, אבא, לא, לא, אני עבדתי על זה! אמר לו, אבא, יפה מאוד, עכשיו אני אתן לך את הכסף. אבא ידע שיש משפט אחד בחז"ל והולך ככה, יגעת ומצאת תאמין. רק מה שבא בקושי, אתה מעריך. הקשיים בחיים, בין השאר, זה שנעריך את החיים, שנעריך את מה שיש לנו. אם קשה לך בלימוד תורה, קשה לך בעבודה, קשה לך בזוגיות, זה לא כדי שתברח מזה, אלא כדי שתעריך את זה. אם אתה תשקיע, אתה תראה לבד, אתה הרבה יותר מחובר למה שאתה עבדת עליו. מה שבא בקלות, הלך בקלות. שנזכה לעמול נכון ולעריך את הדברים. אמן, כן ירצון.